חוזרים הביתה, חברים, אנחנו כאן בשבילכם, בשביל לנסות ולספר לכם גם על הדברים היפים שיש כאן, גם על דרכים שאפשר לעשות, גם אולי לנסות לצאת קצת מהקופסה של איפה לגור ואיך לעשות דברים, ואולי לנסות לעזור לכם לפתור כמה דברים. נמצאות איתי כאן שרון ואביטל, אתם הקמתם ביחד קהילת המופיעות של ירושלים. תספרו לי מה זה הקהילה הזאת, זה נשמע כבר בא לי לבוא ולהופיע. אנחנו בעצם באות מעולם התיאטרון, אנחנו בעצמנו מאוד, מאוד אוהבות להופיע והרגשנו שזה נתן לנו קהילה שלמה, והחלטנו לתת את זה לעוד הרבה נשים באזור ירושלים. בעצם אנחנו מעלות מחזות זמר מקוריים שאנחנו כותבות בעצמנו, ואת הקהילה הזאת ייסדנו עם עוד שתי נשים יקרות, שפרה פנקובר ובתי קאץ. וחוץ מלהעלות מחזות זמר מרהיבים וגדולים כאלה בנושא תולדות עם ישראל, אנחנו גם עושים אירועים ערבים כאלה כל חודש עם כל מיני הצגת כישרונות, כמו ליצנית רפואית או פנטומימה או שירה או כל הדברים כאלה. הדגש זה על הקהילה. אנחנו רוצות שאנשים מירושלים רבתי בו ביחד, בשביל להקים קהילה, שיהיה להם חברות, שיהיה להם תמיכה. וזה היה איך שאנחנו התחלנו את, קוראים את זה באנגלית, the Women's Performance Community of Jerusalem. כולם אוהבים פרפורמנס, או הם אוהבות לרקוד או לשיר, או הן אוהבות לראות את מישהי שעושה את זה. אז הכל מסביב פרפורמנס ותיאטרון ומחול. אז כאשר אני גרתי בארצות הברית, אני עבדתי בשביל The Hollywood Reporter. זה עיתון שכותב על סרטים ותיאטרון, וכאשר אני באתי, אני הייתי אימא. אבל... רגע, לפני כמה זמן את עלית לארץ? אני עליתי לפני 27 שנה. וואו. כן. אבל בזמן ההוא לא היה אולפן והכל. זה לפני נפש בנפש. בגלל זה, you're apologizing for your Hebrew. I am apologizing. הבנתי, ניסיתי להגיד מה, אוקיי, הבנתי. אבל... הגיד שלך מצוינת. אבל בשנת 2001, היו הרבה אנשים בגוש עציון וכל הארץ שנרצחו על ידי כל הטרור. אנחנו גרות בגוש עציון. כן, נכון. והחברה שלי מארצות הברית, שרה בלאוסטין, והשכינה שלי, הם נרצחו על כביש 60 חוץ הבית שלנו. וכולם היו בדיכאון. אז אני חשבתי, כולם חשבו מה לעשות, אני חשבתי להרים את מצב הרוח של הקהילה עם תיאטרון. אז אני יסדתי את תיאטרון רוממות, וזה עדיין על הבמה, אחרי 19 שנה. וואו. כן, ברוך השם. הקוריאוגרפיה שלנו הראשונה, ארלין צ'רטוף, היא הלכה לאנקור פרודקשנס בירושלים ועוד דברים, והבמאי שלנו, טובי קליין גרינוול, היא עדיין הבמאי של תיאטרון הממות. כן, ואחרי זה אני יסדתי את גבירות המחול. בשביל לתת נשים שרוצות לעלות על הבמה במחול מקום לעשות את זה, וגם לעזור לאנשים נזקקים. זה הכל לצדקה. אנחנו תרמנו יותר מ-500,000 שקל. וואו! לצדקה, ברוך השם. ברוך השם. כן, ועכשיו אנחנו בירושלים, ואנחנו עובדות עכשיו על המחזמר השלישי שלנו. ולמה דווקא, זאת אומרת, אם אתה מגוש עציון, למה בעצם בירושלים? אז אני למדתי ב-OU Center, מרכז ה-OU בירושלים. וזה היה בזמן שהיה תקופה של stabbings בירושלים. דקירות, כן. Yeah. ואני ראיתי שהרחובות היו ריקים. אז, אבל ב-OU, היו הרבה אנשים והרבה חיים, ואנשים, נשים אמרו לנו,
לבוא לעשות משהו כמו שאת עושה בגוש עציון, אז אני פניתי לאביטל, את רוצה לעשות את זה? והיא אמרה כן. ואנחנו פנינו לחברות שלנו, שפרה ובתי, ואנחנו אמרנו, אתן רוצים להיות בפנים? ואנחנו, הרעיון זה להביא נשים שהן לא לבד. הן רואות שהן לא לבד. ויש לנו את ה-common denominator. של פרפורמנס. המחנה המשותף. כן. כן. וזה איך זה מתחיל. במיוחד שזה בעצם, הפעילות שלנו היא בעצם באנגלית. ורוב המשתתפות הן... אבל את לא עולה חדשה. כן, עולה ותיקה. אני לא שומעת, אני... No accent. היה לה אולפן. אני עליתי בגיל שנתיים מלוס אנג'לס עם ההורים היקרים שלי. אוקיי. וזהו, כן, אז גדלתי כאן. לא, ברור, גיל שנתיים זה... כן. כן. אולי נראה רגע איזה קטע קצר, ואז נמשיך לדבר בו. זה נראה מדהים. זה היה אנוסים. אבל רגע, אני ראיתי שם טווח גילאים מטורף. נכון. כן, נכון. מה נכון? תספרו לי את זה. היה לנו, בעצם במחזה זמר שלנו, אנחנו אוהבים לכלול כמה שיותר אנשים כדי שיהיו כמה שיותר חברים אחד לשני בסוף. אז יש לנו מגיל 10 עד 70, 80. וואו. ואנחנו עושים אודישינים, ובאות אלינו מכל קצווי ירושלים ומעבר, ובסוף אנחנו נהיים משפחה. אבל זה רק באנגלית. רק באנגלית. חבל, היה לך איזה שתי טלנטיות בשבילכם. חבל. יש לנו גם ישראליות כאילו מבית, צבריות. אבל מדברות אנגלית. הן משתלבות, הן משתלבות. הן לומדות אנגלית תוך כדי. רגע, זה פתרון טוב ללמוד שפה. בטח. נכון. זה מעולה. כן. יאללה, שלחי אותם. אז זה מאוד יפה שאתם ככה משלבים את כולם. כן. זה... בעצם הרעיון זה מעבר לזה שאתם אוהבות להופיע ואוהבות את כל התיאטרון, זה אתם מייצרות לעצמכם משפחה. ומה זה, זאת אומרת, רגע, אני שמעתי שזה קצת הרבה יותר מזה, אני שמעתי שרון שאלייך ממש פונים מחול ומבקשים כזה כבר לסדר לעצמם, לשריין מקום אלייך כבר משם. את יודעת שהיו כמה נשים שממש באו מהמטוס, מעלייה לתיאטרון שלנו. כן? כן, הייתה לנו אחת שהיא עשתה אודישן בסקייפ מאוסטרליה. וואו! היא באה לארץ, שמה את המזוודות בבית ובאה לחזרות. מדהים. כן, כן. ושרנו לה ושאבו בנים ושאבו. כן? לא מכירים אותה בכלל. יואו, זה מקסים, זה ממש מרגש. כן. אגב, אנחנו גם מאוד אוהבות לספר סיפורים מתולדות עם ישראל, וההצגה הבאה שלנו שאנחנו כותבות ממש ברגעים אלה, זה על הסירובניקים בברית המועצות, על ה... וואו. על שנת ה-70. שנות ה-70, על המלחמה. וואו, היה פה נתן שרנסקי מקודם. באמת? כן. We just missed him. Yeah, you really did just miss him. אני לא מאמינה, איזה קטע. אז אנחנו בהשראת הסיפור של נתן, והסיפור של יולי אדלשטיין, והסיפור של עידה נודל, וסילבה זלמנסון, ויוסף מנדלביץ', אנחנו יצרנו סיפור מקורי. אתן כותבות אותו, אתן? כן, כותבות מלחינות. לא, ביחד. רק, לא, עם עוד שתי... כן, שפרה פנקבר היא הבימאית שלנו, בתי קאץ היא מפיקת שלנו. אז הכתיבה, אתן אמונות על הכתיבה. כן, וגם את המוזיקה. גם את המוזיקה? כן, נכון. ואז אנחנו באות לעמית בן אתר, שהוא גם ירושלמי, והוא מאבד לנו את המנגינות שלנו ל... מה ששמעתם עכשיו בקליפ הזה, זה הוא איבד. מדהים. וכן. ואז איפה אתם מופיעות? אוקיי, נשמע מדהים, נראה זה, אני רוצה לבוא, איפה אני הולכת? Well, לא אנחנו כרגע. רצינו לעלות על הבמה בנובמבר בירושלים, אבל זה לא יהיה. כן.
כן. אז אני לא יודעת מתי, כאשר כל המצב הזה גומר. של הקורונה. קהל היעד הוא מאוד מאוד מרוכז באזור ירושלים וגוש עציון ובית שמש ומעלה אדומים וכל זה. יש לנו 650 נשים בכל קהל. וואו. וצריכים תיאטרון גדול. וירושלים, זה המקום. ברור, את לא גרה בירושלים, my darling. No, no, אבל אני עדיין לומדת ב-OU Center. כן? כן, ואנחנו עושים את כל הפעילויות שלנו שם ב-OU. זה ברחוב קרן היסוד פה בירושלים. מדהים. כן, זה ממש קרוב לבית. אז אתם בעצם מחכות שהקורונה תיגמר ותוכלו לשוב לפעילות. לגמרי. זה קצת קשה. כן, זה קשה. אנחנו ממש התכוננו לאודישנים אחרי פסח. זאת אומרת, היינו עכשיו אמורים להיות בחזרות, ואלוקים רצה, מה אני אגיד? אלוקים רצה שנמשיך לכתוב. כן. שנמשיך לכתוב ולדבר ולהיפגש. אבל בקרוב, הסרט שלנו של אנוסים יבוא למחשב שלכם. כן. זאת אומרת, אתם תצלמו את זה? אז הכנו, כאילו הסרטנו את ההצגה. צילמתם את ההצגה. כן. ועכשיו זה מוכן להשכרה. כמעט. באינטרנט. יפה, מקסים. כן, מקסים. אנחנו היינו מוכנות לעלות על הבמה ב-15 של מרץ בגבירת המחול, וקיבלנו טלפון של המשרד הבריאות, אמר לנו לרדת מהבמה, ואנחנו לא הפענו את העונה של המחול שלנו. וואו. כן, אבל אנחנו מקוות שהתיאטרון ימשיך בקרוב. אני חושבת שאם אפשר להגיד שמעבר לזה שתמשיכו לכתוב, אני חושבת שאתם צריכות מאוד לספר באמת שישמעו בחול שיש, שהרבה ישמעו, ואז כי זה נותן מישהו ארטיסטי, מישהו אומן, מישהו אוהבת לרקוד, מישהו אוהבת אומנות, זה פחד מאוד גדול שהתרבות כאילו, אומרת, אני פה ויש לי תרבות ואני זה, ופתאום אפשר להראות להם. היו הרבה, גם בתיאטרון וגם בגבירות המחול, שהם היו מקצועיות בחיים העבר שלהם. וכאשר הם they became religious, הם חזרו בתשובה. חזרו בתשובה, או כאשר הם עלו לארץ, הם לא ידעו שיש הזדמנות לעשות דברים כל כך יצירתיים בשבילהם. אז הן היו כל כך שמחות לדעת שיש לנו מקום שהן יכולות לעלות על הבמה ולהמשיך את כל החלומות שלהם. זה בדיוק הסיפור של אמא שלי. אמא שלי היא המנהלת המוזיקלית שלנו. היא מוזיקלית במקצועה. והיא חזרה בתשובה. אז לפני החזרה בתשובה שלה, היא עבדה בכל מיני תיאטרות באמריקה שממש בדרך לברודווי כזה, כאילו, והיא הייתה בדרך לברודווי, ויש לה כישרון כזה. ואז היא חזרה בתשובה, ברוך השם, ילדה 8 ילדים, בלי 120, והיא אולי לרגע חשבה שהיא איבדה את כל הדבר הזה. וזה כל כך מדהים שדרכי, דרכנו, אני יכולה להחזיר לה את כל מה שהיא עשתה קודם, את כל הניהול המוזיקלי. וואי, מדהים. ממש. והיא כל כך שמחה, והיא כל כך אוהבת את זה, והיא מביאה את כל המקצועיות שלה, ויש לה טונות של מקצועיות. מדהים. לתוך הדבר הזה. מקסים, ממש מקסים. אני רוצה שנראה עוד איזה טריילר קטן מההצגה שלכם. בואו נצפה. We are so excited to announce, straight from Orkazdim, the son of Terach. You'll make me proud, son, right? My name is Avram ben Terach. And what does your idol do? I don't have an idol. Stagehands, grab him. You wanted a smashing show? I will give you a smashing show. Everyone, take your idols and smash them. There is one. God. I believe Avram and Sarai. Soon there will be new children in the world, and then the values that we are learning will be passed down. When time is going by, I'm old. Come, Lot. I just don't know. Oh, Yishmael! Every
better thanks to your teachings. וממש מקסים, אני מאחלת לכם המון בהצלחה, ושממש בקרוב תחזרו להופיע, אני אמן. חושב שזה אמן. חסר לכם. ואנחנו סיימנו את התוכנית שלנו להיום. שוב, תודה רבה רבה רבה. שיהיה המשך מקסים, ועוד מעט נגמר הצום, תחזיקו מעמד. עוד צד, ביי.